שמעון פרס אמר על אופרה, ואני מצטט: רק לעתים נדירות מתמזגים קול נפלא כל כך עם אישיות אצילה כל כך, וכן בלתי מצוי. היא כבשה את לב העם וכבשה לבבות רבים בשביל העם. שיריה כאילו באו ממעמקים תנכיים. המנגינה שלה גישרה על דורות, על עדות וטעמים, והעניקה לישראל רגש של התרוממות רוח ואחדות. זאת הסיבה, צדי, שבחרת בפעמוני היובל לתת לאופרה לשיר את ירושלים של זהב. תשמע, היינו זקוקים למישהי זמרת, אחלה זמרת, שבאמת א' בצורה הכי אגואיסטית שמכירים אותה בעולם, ואני אומר את זה בלי מתבייש, זאת האמת. מצד שני, עם קול מדהים, בחורה שהיה מצלמה מאוד אוהבת אותה, עם שם, מה צריך יותר מזה? לביצוע מאוד מרגש. אופרה הייתה טיפוס מאוד אופטימי, מאוד אופטימי. היא לא אהבה לשמוע על רע, היא לא אהבה להיכנס, שאומרים שהיא הייתה קצת כאילו, פה ושם אמרו שהיא הייתה כאילו מנותקת, זה לא נכון. היא פשוט לא רצתה להיכנס, היא לא אהבה רכילות, היא לא אהבה לשמוע על מה שנעשה בביזנס. היא עשתה את שלה, היא הייתה באמת מכורה למקצוע, אז מכורה במובן הטוב. כלומר, היא באמת אהבה מוזיקה. לא, אבל זה לא רק זה, זאת אומרת, היו כאלה שטענו בחוצפה די גדולה, אחרי מותה בעיקר, שהיא לא הייתה זמרת המחאה שהיא הייתה אמורה להיות, לייצג כאילו את השכונה ואת הדברים. והאמת היא שדווקא השירים הערב מדגימים את זה באופן כל כך חזק, שהשמחה של אופרה הייתה המחאה שלה. לכבוד הערב המיוחד הזה כתבה חווה יעקובר שיר חדש על אופרה חזה, שנקרא אמצע החיים. מרגלית צנני לקחה את הטקסט, הלחינה אותו בדרכה שלה המיוחדת והכואבת. מרגלית, באמצע החיים, שיר חדש לזכרה ולכבודה של אופרה חזה. Baby.
רועדות בליבי לפני כשנה אופה נפטרה אבל היא השאירה לנו ירושה של מוזיקה עשירה ומגוונת אני רוצה להודות לכל האומנים ולכל האורחים שהיו כאן הערב אני רוצה להודות לחבורות הזמר קולות חדרה וצלילים בירוק ושוב פעם לכל האורחים שהיו כאן הערב וכיבדו בדרכם שלהם את זכרה של אופרה חזה להתראות בעוד שבועיים באותו מקום באותה שעה ועד אז שתהיה לכם שבת שלום שבת מנוחה להתראות Mm-hmm.